בוקר טוב, פתחות שמיטה, פרק ראשון. הזכרנו בשיעורים הקודמים שיש מלאכות האסורות מן התורה בשמיטה, ויש מלאכות שאסורות רק בדרבנן. אדם שעבר על המלאכות האסורות מן התורה, שני אבות בשתי תולדות, זריעה וקצירה, שני אבות, זמירה ובצירה, תולדות. אדם שעבר על אחד מאלה, בשנת השמיטה, חייב מלכות, כמו אדם שאכל חזיר, שום הבדל ביניהם. אדם שאכל כזית חזיר, לוקה, הוא הדין, אדם שעשה את המלאכות הללו בשנת השמיטה. אבל שאר המלאכות הן אסורות רק מדרבנן. אמרנו שיש תוספת של עוד מלאכה אחת שיש בה איסור עשה. בחריש ובקציר תשבות. כלומר חרישה לתועלת האילנות גם היא אסורה מן התורה. אבל חרישה שאדם חורש לתועלת הקרקע אסורה רק מדרבנן. כלומר אדם שחורש באדמה לצורך שיוכל בשנה השמינית לזרוע שם. כלומר, זה חרישה לצורך זריעה, אבל לא לעכשיו, אלא לאחר כך. או אדם עושה כל מיני פעולות בקרקע, על מנת לחזק אותה לצורך גידולים. זה אסור מדרבנן. טיפול באדמה לצורך דברים אחרים, שם יש רק בעיה של חשד. לדוגמה, אני עכשיו רוצה לרצף את הגינה, לרצף אותה בבלטות. מותר בשנת השמיטה, ודאי שמותר. אבל אם יהיו אנשים שאני חופר באדמה, יגידו האיש הזה רוצה כאן לטוע כמה אילנות. יש חשד, לא כל האנשים עומדים, מסתכלים מתחילת העבודה ועד סופה. נכון שלא מראים לאדם חצי עבודה. אבל זה כשבן אדם שייך לעניין, אבל כשבן אדם הולך, מה שנקרא ארחי ופרחי. עורך לרגע, פורח אחרי דקה. שם יש בעיה של חשד. לזה אמרו חכמים, שצריך לעשות סימנים המוכיחים, שכאן זה מתבצעת בנייה. לא יחרוש קודם כל, יוציא את האדמה, ואחר כך יזמין את הבלטות. יביא את כל הציוד לפני כן, ישים בחוץ, כולם יראו שזה מקום שרוצים להחליף צינורות עכשיו. ורק לאחר מכן, יעשו את העבודה הזו באדמה, כלומר רק משום מראית העין, אבל זה מותר מעיקר הדין. אז אם כן יש לנו שלושה סוגים של חפירות באדמה. חפירה באדמה לצורך הגידולין, איסורה מן התורה. חפירה באדמה לצורך גידולים עתידיים, לתועלת האדמה, אבל לא לגידול קיים. אין לי כאן אילן שאני עכשיו חופר מסביב כדי לעודד אותו לצמוח. אין שום אילן, אבל אני מתכוון לטוע שמה, לא השנה, אפילו שנה הבאה, אבל זה חרישה לצורך הקרקע, זה אסור מדרבנן. וחרישה שאדם עושה כדי לעשות טיפול באדמה, רוצה ליצוק בטון, רוצה לעשות לו כל מיני דברים, אלה דברים המותרים בשנת השמיטה, אבל יש בזה בעיה של חשד, ושם צריך להסיר את החשד על ידי מה שאמרנו, שיעשה איזה דברים שיהיה מוכיח עליו, כגון אדם שהוא מלקט עצים מתוך השדה. יש לו גינה, יש לו שדה, הוא מלקט עצים. מה כולם אומרים? האיש הזה מסכל. מסכל זה חלק מעבודות הקרקע, לנקות את הקרקע, לנקש. מוציא את כל העצים, שם אותם בפינה כדי שהקרקע לא יהיה שום דבר מכביד על האדמה ושום עניין. זה עושים בעלי הקרקעות בקיאים בכך. אם אני עושה את זה בשמיטה, איסור מנקש, איסור מדרבנן. אבל אני רוצה לעשות מנגל, ואני צריך עצים דקים, כל מיני זרדים. האם מותר לי? קח את זה מפה, מי שם זה? האם מותר לי להשתמש
בעצים הללו שנמצאים אצלי מפוזרים בשדה לצורך ההבערה או לא? מעיקר הדין אין בעיה, כי באמת מה כוונתי? לא בשביל לנקש את השדה. ובהלכות שמיטה יש גם כן את הכלל שאמר רבי עקיבא, הרי אם אני עכשיו נכנס לתוך השדה שלי על מנת שאני אוכל לעבור, היה להם עקל. עקל זה היה כמו איזה סל גדול שם על הראש וכותפים ושמים, זה היה שיטת כתיפה, כתיף. מותר לי לכתוף פירות בשמיטה? אם אני לא כותף כתיפה סיטונאית, אין בעיה, כתיפה סיטונאית אסורה מן התורה, זה איסור בצירה. אבל אם אני כותף לצורך עצמי, כדי אכילת מה שאדם רגיל להביא כמה ימים הביתה, מותר. אני עובר בשדה, ויש כל מיני ענפים שמפריעים לי, חוסם לי את השביל. אני רוצה לחתוך אותם כדי שאני אוכל לעבור שם. הדין הוא שזה מותר. כל פעם שיש לאדם ענפי אילנות שמפריעים לעבור, מותר לו לחתוך. כמובן לא יחתוך בצורה שתועיל לאילן, כי אז זה בעיה של זומר, אלא רק מה שמפריע. וגם לא יעשה חשבונות, לא את זה אני אחתוך, הוא יועיל לאילן יותר. לא, חותך בצורה אפילו לא שוויונית, רק מה שמפריע. אז הלך רבי עקיבא, ראה איזה אדם אחד, כך אומר ירושלמי, ראה אדם אחד חותך. הוא יודע שהאיש הזה הוא גם גנן, והוא ראה שהוא חותך מקצועי. אמר לו, איך אתה חותך? אמר, בשביל העקל. אמר לו, הלוי יודע אם לעקל, אם לעקלקלות. האם אתה באמת בשביל העקל או בשביל הכלכלות לעבור על יחודת שמיטה? כלומר, גם דבר המותר, זה תלוי בכוונה. אם אני מכוון לתועלת האדמה, עבר איסור. אם מכוון בשביל מה שבאמת צריך, לא עבר איסור. כלומר, זה דבר שקצת מסור ללב. באיסור דרבנן אנחנו דורים, כי באיסורים של תורה הם מוגדרים. אז אם אני עכשיו רוצה כל מיני עצים כאלה לעשות מנגל, אם אני מתכוון לנקש, ודאי שעברתי איסור. דרבנן, אבל עברתי איסור. מכת מרדות יש על זה. אבל אם אני מתכוון בשביל שאני צריך להבעיר את הפחמים העבים על ידי זרדים, בשביל זה אני מלקט קצת עצים, זה מותר. אבל יש בעיה של חשד. מי שיעבור שמה יגיד, ראית זה? הוא מנקש את האדמה שלו. אני ראיתי אותו מנקש את האדמה. אנשים אין דרכם לדון אדם לכף זכות כל כך מהר, למרות שהמשנה מצווה אותנו והווה דן את כל האדם לכף זכות. החכמים הרחיקו בתקנות שלהם עד קצה הגבול, מכיוון שרוב האנשים לא דנים לכף זכות. יש על זה רן מפורסם בשבת דף יוד מדפי עריף על הסוגיה בשבת דף חף א' לגבי חשד בהדלקת נר חנוכה. בעתיד נלמד שצריך אדם שלו שני פתחים, מדליק בשניהם. למה? שלא יחשדו אותו. לא יחשדו. שואל הרן, רבינו ניסים, למה יחשדו? אם האדם החושד הוא עובר גם בפתח הזה וגם בפתח הזה, אז הוא רואה שפה הדלקתי. ואם הוא עובר רק בפתח השני שבו לא הדלקתי, יגיד, בטח הוא הדליק בפתח השני. אז למה יש חשד? שהדליק בפתח אחד בלבד. מתרץ הרן תירוץ נפלא מאוד. הוא אומר, האדם שעובר בדרך, הוא לא ידליק, הוא לא יגיד, הוא ידליק שם. הוא אומר, הוא לא ידליק לא פה ולא שם. הוא בטוח שמי שיעבור שם יגיד הוא ידליק פה. ומי שיעבר פה יגיד הוא ידליק שם, ואז הוא לא מדליק בכלל. עד כדי כך החשד של האנשים. קיצור, חכמים ירדו לסוף דעתם של האנשים, ואמרו שמפני החשד, יש כמה הלכות בשמיטה. בשמיטה יש הרבה מפני החשד. אז איך אנחנו נדע שהאדם הזה אוסף זרדים לא לתועלת הקרקע? אם יהיה, המנגל מוכיח עליו. כבר ישים אותו שם, ואז לוקח, שם בתוכו. לוקח, רואים איפה הוא מניח? שם. או עושה מדורה. או לוקח בשביל התנור שלו, לאח. אז רואים שלוקח, שם בערימה של העצים שממנה הוא לוקח לאח. מבינים שהוא משם לוקח.
יש לו חדר עצים, ככה יש בכל הכפרים והמושבים שיש להם כאלה תנורים. כלומר צריך שהדבר יהיה מוכיח עליו שהוא לא מתכוון לעבור על האיסורים. אז לכן גם כשאדם עושה חפירה באדמה בשביל להניח קו טלפון, צריך או שהאיש הזה שעובד כתוב לו בזק, או לא משנה איזה חברה אחרת, אבל יהיה כתוב בצורה ברורה בדיוק שהאדם הזה הוא בא לעשות כאן עבודה לא לתועלת גידולים אלא לעניינים אחרים. אותו דבר עובדי עירייה שהם באים ורוצים לסדר מדרכה, אז שם אבני המדרכה עומדים לפני, רואים אותה. אם עושים דבר כזה זה גם על פי הדין, מרוויחים לעשות דבר על פי הדין. אדם שחופר בידיו, הרמב״ם פה מביא בלכות שמיטה פרק א' הלכה ד', כיצד, מתי אנחנו אומרים שאדם שעובר על הלכות שמיטה מדרבנן מקבל מכת מרדות. מביא דוגמאות, החופר, החורש או החופר לצורך הקרקע, כבר הסברנו, אדם שחורש לצורך הגידולים, קורש גידולים קיימים והוא חורש כדי לעודד את הגידול, זה איסור דאורייתא, בחריש ובקציר תשבות, זה ודאי אסור. אבל חורש לצורך הקרקע, כלומר לשפר את האדמה, שהאדמה תהיה יותר אוורירית, תנוח יותר, בשנה הבאה אני אוכל לזרוע שם דברים שיניבו לי פרי משובח. זה דברים שעושים בדרך כלל בעלי הקרקעות, מניחים קרקע איזה זמן, נותנים לה לנוח פעם בכמה שנים, או זורעים דבר קל שלא מתיש את האדמה, דוגמה ענבים מתיש את האדמה, חיטה מתישה את האדמה, תבן לא מתיש את האדמה. אז זה יודעים לעשות בצורה כזו שיהיה דבר פעם מתיש את האדמה, אחרי כמה שנים זורעים דבר שלא מחליש את האדמה. אז אדם שחופר לצורך הקרקע, אדם הזה שעשה את זה חייב מכת מרדות מדרבנן, כלומר זה מלאכה אסורה מדרבנן, כמובן שאסור לאדם לחרוש לצורך הקרקע למרות שכרגע אין גידולים, אני לא חורש מסביב לשום עץ, אבל זה לתועלת הקרקע. עניין עבודת הקרקעות אסורה בשמיטה, אתה לא יכול לעבוד בקרקע לתועלת הקרקע, מותר לך לבנות בניינים, אין בעיה, זה לא לתועלת הקרקע. לתועלת הקרקע, קרקע חקלאית או קרקע שמיועדת לזריעה, זה איסור דרבנן. מי שעושה את זה בשמיטה עובר איסור דרבנן, חייב על זה מכת מרדות. אותו דבר אומר הרמב״ם, החופר המסכל אבנים מהקרקע, מסכל אבנים זה זורק את כל האבנים שנמצאים בקרקע, אבנים הגדולות בדרך כלל שהם מזיקים לקרקע, מזיקים לגידולים הרכים. כך הביא רש"י בבא קמא בדפנון, שם כתוב מעשה היה, מעשה היה באדם אחד שהיה מסכל אבנים מהקרקע שלו לרשות הרבים. תראו איזה ברברים היו אנשים פעם, זורק אבנים מהגינה לכביש. טוב, לא היה סלול, הכל היה חול בחוץ. עבר שם חסיד אחד, אמר לו, מפני מה אתה מסכל מקרקע שאינו שלך לקרקע שלך? לגלג עליו, אמר לו, מה אתה לא יודע עברית? מה אתה אומר לי? מקרקע שלא שלי? זה על שמי בטאבו האדמה הזו. אתה אומר, אני מסכל מקרקע שלא שלי לקרקע שלי? רשות הרבים זה שלי? לא ענה לו החסיד. לימים הוא צריך בעל הקרקע למכור את הגינה שלו. יום, מחר אותה. יום אחד עבר, נפל ליד הבית שלו, נפל. מאיזה אבנים? שהוא זרק. אמר, יפה, אמר אותו חסיד. מפני מה אתה מסכל מקרקע שאינו שלך, כי לך תדע מה ילד יום. לקרקע שלך, רשת הרבים, תמיד יהיה שלך. אז מה זה מסכל? זורק אבנים, מוציא אותם, כמו סקילה. סקילה זה מעיפים. אז גם המסכל לא היה דרכו להרים ולהניח, אלא זורקים. מעיפים מצד אחד לצד אחר בגן. וככה מתקדמים לאט לאט, אבל בדרך זריקה. זה נקרא מסכל. המלאכה הזו, כל השנה אין בה בעיה, כל הששת השנים. בשנת השמיטה,
סיכול הוא אסור מדרבנן. למה? כי הוא לא מתוך אותם ארבע מלאכות האסורות מן התורה. מה הם ארבע מלאכות? צריך לשנן אותם. אם אדם יזכור את הכלל הזה, יהיה לו קל בכל דיני השביעית. ארבעה דברים אסור, חמישה. ארבעה וחמישה. חמישה דברים אסורים מן התורה. זריעה אסורה. קצירה אסורה. חרישה לצורך הגידולי הקרקע הקיימים אסורה. אסורה מן התורה. ועוד שתי תולדות, שזה זמירה, זה קציצת הענבים בצורה של מקצוען, כן, כלומר לתועלת האילן, כי אם לא זה דרבנן. ודבר אחרון, בצירה כדרך הבוצרים. בוצר זה כמעט אותו דבר כמו קצירה, לכן זה תולדה. אבל בוצר בכמויות, כמו שאדם בוצר כדרך הבוצרים, לא כדרך אדם שלוקח לאכול מהפירות. רק אלה מן התורה. כל שאר הדברים מדרבנן, אבל לוקים עליהם הקת מרדות. אז מכן, כמו שאמרנו, סיכול השדה הוא דבר האסור מדרבנן. אותו דבר, זיבול. מניחים זבל באילנות, מסביב, אילנות והגידולים, כדי שיניבו פרי יותר טוב. לפעמים יש פרי, יש עץ, צריך לעודד אותו. כי לפעמים המיקום או האדמה היא לא כל כך טובה. בתוך האדמה יש מלחים. יש כל מיני דברים בתוך האדמה. זה לא סתם חול. למה הופכים את הקרקע? מכניסים בהם פחמן דו חמצני, מכניסים בהם אוויר. כל הדברים האלה גורמים לחמצון האדמה ולזריעה שלהם. ודאי. אז זה יש מקצוע, לומדים את זה אנשים. גננות, חקלאות, זה דברים הנלמדים. אז לפעמים עודדים את האדמה על ידי זבל בהמות. מחמיצים אותה בעצם. או זבל בהמות, זבל תרנגולים, כל אילן מעניינו. אם אתה תשים דבר שלא מתאים, הרסת את האילן. היום גם כן יש זבל ודשן כימי, שהוא פועל על דברים מסוימים יותר טוב. חזק מאוד, והוא גם כן, המינון שלו מאוד מרוכז, אבל מדויק. אומרים לך, תשים כף אחת, שתי כפות, אתה יודע, זה בדיוק המינון. יש עוד תועלת בזבל הכימי, ברוב המקומות החקלאים לא מזבלים בזבל בהמות. יש מקומות שכן. בגלל שזה עושה גם ריח לא טוב בשדה. וגם הרבה זמן עומד על האדמה. שיורדים גשמים, נכנסים החקלאים, מתלכלכים עם זה. אז יש להם את הזבל הכימי. הזבל הכימי הוא טוב, כי הוא כמו אבקה. מכניסים אותו בתוך המערכת ההשקיה. היום יש את ההמצאה המפורסמת של הטפטפות, המצאה ישראלית. בתוך מערכת ההשקיה מכניסים גם כן את החומרים האלה. ואז המים מובילים גם כן את זה, כל אילן מקבל את חלקו, והכל על הצד הטוב ביותר, לא צריך לעבוד כפול. ללכת, להביא דליים, לשפוך, לפזר, זה בא ביחד עם המים. זיבול השדות בשנת השמיטה, זהו דבר האסור מדרבנן. כי זה לא מאותם המלאכות, זה מעודד את הגידולים. אמרנו בשיעור הקודם, לא כל דבר שמעודד את הגידולים, או יוצר גידולים, הוא דאורייתא. יש דברים שהם אותו דבר כמו המלאכה בדאורייתא, ואיסורה מדרבנן. כגון הנוטע. לקחתי מהמשתלה איזה אילן, ושמתי אותו באדמה, בשנת השמיטה. זה איסור דרבנן. איסור זורע זה איסור תורה. שאני שם את הגרעין, את הזרע אני שם, וממנו מבקיע אותו אילן או מה שיצא ממנו. זה איסור תורה. אבל מה ההבדל? עד רבנותיה יותר נראה עושה מלאכה בשביעית. גם ניכר. את הגרעין לא רואים. אילן שאני לוקח, שם אותו, כל העולם רואים. תראה, עשה משהו בשמיטה. איסורו מדרבנן. איסורו לא מן התורה. כלומר, אדם לא יכול לשקול בדיני שביעית מה נראה לי. נראה לי, זה אסור מדאורייתא. תלכו בחוץ, תשאלו מי שאתם רוצים. איש אחד שם גרעין אחד באדמה שיצמח. והשני לקח אילן
גדול, עם מנוף, חפר, הכניס אותו. מי עשה יותר עוון? אז אורי עשה יותר עוון. השני לא עשה יותר עוון, השני עשה חילול השם. זה גם עוון. לא קטן. אבל מבחינת מלאכות השביעית, אז אורי עשה עוון יותר גדול. כלומר, אי אפשר להגיד דבר זה דומה לזה. כי הזומר, מלאכת הזומר, היא מלאכה קלה מאוד. חתכתי גם המשמעות של ההתפתחות של האילן, לא כל כך כמו זיבול. כשאדם מזבל, פתאום האילן פורח. ועם כל זה, מלאכת הזומר, מלאכה מן התורה, תולדה, זה אותו דבר, לוקים על זה, ואילו זיבול, אסור מדרבנן. הם דומים בתוצאה, ולא במעשה. יש אילנות שטעונים זיבול, ואם לא ניתן להם זבל, ייפסדו. האילן מתייבש. חזוני שומר על זה, סימן כף א', חודש שביעית, שאם אנחנו יודעים שהאילן הזה ייפסד, יש לנו בשמיטה שני חלקים. יש אברויה ויש לאוקמה. שני מושגים בארמית שפירושם כך. לפתח את האילן, זה אסור, אין משייתי. אבל לאוקמה, להעמיד שהאילן לא יתקלקל, זה מותר. כל מלאכה שאני עושה, רק להעמיד את האילן, שלא יתקלקל, הוא יהיה מותר. מלאכה שאני עושה לפתח אותו, אסור. זיבול, הוא גם מפתח את האילן. לכן הוא אסור. אבל לפעמים הזיבול הוא קריטי לאילן. אילן שבא המומחה אומר תשמע, הוא מתחיל להתייבש, הוא חייב להתעורר האילן הזה, אם לא, ילך האילן. מה עושים? אומר תשים זבל, תשים זבל, הוא יתעורר ויעמוד, אם לא, הלך האילן. יתעורר, גם יתפתח. אבל מה הכוונה שלי? שהאילן לא ימות. אומר החזון איש זה מותר. למה? המלאכה היא מלאכה מדרבנן, ובמקום שזה אוקומה, כלומר להעמיד את האילן, שלא יובד לגמרי, זה דבר שיהיה מותר. בילקוט יוסף כותב הרב, אם יכול שיעשה את זה לא בצורה שהוא מביא זבל ושם, אלא ייקח דווקא זבל סינתטי, מהדשנים מהסוג הזה, ושביחד עם ההשקיה זה ייכנס. שלא ייראה, כאילו הוא מחלל את השמיטה על ידי ששם זבל בפועל. נכון שהוא שם בתוך המים, אבל זה נראה כמו השקיה. עדיף שיעשה ככה, כדי שלא ייראה כאדם שמזבל. כי יעבור אדם אחר, לא ייראה, לא יודע. ראית? ראיתי אחד רב. לוקח זבל, שם ליד האילן. משמע זה המלאכה לא נהגו היום. מותר. אנשים הרבה לומדים ממה שרואים. צאו למד, מנענועי הלולב. תראה, אנשים באים, פתאום כולם מעריכים בלשם ייחוד של הלולב היום הראשון. אתה יודע למה? הוא לא יודע מה זה דרום, מה זה צפון, מזרח, מערב, מעלה מטה. מעלה מטה הוא יודע. דרום, צפון, מזרח, מערב, הוא לא יודע. אז הוא מסתכל בחצי עין ככה לראות איפה, מחפש זה אחד עם צורה שנראה שכנראה יודע. ואחד שלא פוזל לימינה ושמאלה לראות מה אחרים עושים, אז הוא אומר, הוא כנראה יודע. הוא מסתכל לראות איפה הוא הולך. ואז אחרי שהוא רואה אותו עושה, קלט את העניינים, תראה אותו באיזה זריזות עושה. למה? כי הוא לא יודע מה זה דרום, מה זה צפון. ככה, טבע האנשים ככה. הם מסתכלים על מישהו ועושים אותו דבר. אם יבוא אדם, נראה ירא שמיים, ויקח זבל וישים ליד האילן. עובר אדם, יגיד, תשמע, כנראה זיבול מותר. ראיתי רב עושה, ראיתי אדם ירא שמיים, יודע הלכות עושה. לכן אומר ילקוט יוסף, תשמע, עדיף לעשות צריך, תעשה את זה עם זבל סינתטי, שהזבל סינתטי אפשר לשים אותו בתוך המים. הרי הוא בא להשקות את האילן, בדלי, מדבר על בתים, כן, במקומות גדולים זה נכנס דרך מערכת השקיה, זה בפשוט, בכלל שם לא מזבלים בידיים. תיקח, שים בתוך המים את החומר שצריך, שפוך כמו משקה. משקה אף אחד לא יגיד
שאתה עובר על מלאכות השמיטה. גם בהשקיה יש הגדרות. אנחנו נגיד בהמשך, השקיה צריכה להיות רק לאוקומה, ולא לעברויה. אדם יש לו עץ אתרוגים. עכשיו הוא לא דואג. מתי הוא מתחיל לדאוג? בחודש תמוז. חודש תמוז תראה אותו, יוצא, מתחיל לראות מה קורה עם המצב האתרוגים. עוטף אותה, חותך את הקוצים. לא, זה בעיה לחתוך את הקוצים. לא יכול לחתוך את הקוצים. זה כמו זומר. זה זומר. מה תגיד, הפירות לא התפסדו, אבל הפירות לא שלך. הם מחקר. שנה הבאה יהיה קשה אתרוגים. ודאי, בגלל הסיבה הזו. הם תמיד באים קוצים את כל הקוצים. ואז, אם אני רואה אתרוג קטן, ובפרט אם הוא אתרוג תימני, שהוא קטן הוא ממש כהה. שחור. אם אני שם הרבה מים, הוא מתפתח, הוא נהיה בהיר. ואז הוא קשר לברכה. יש אתרוג שלא יהיה קשר אף פעם לברכה. גם בתוך השחור, יש דבר שיכול פעם לעבור, יש דבר שלא יעבור. תלוי. כמה היה בגידול שלו, איזה זמן, כמה זמן הוא היה על העץ. זה תלוי בזה. ומקצוענים יודעים את ההבדלים. שני שחור, אומר, זה יהיה בהיר, זה לא יהיה אף פעם. ורואים את זה. לכן מה עושה האדם? מתחיל להשקות מלא מים. רגע, רגע, עם השקיה מרובה, כל יום יכול לעלות האתרוג בעובי חצי אצבע. כל יום של השקיה. משקים בוקר וערב. בוקר וערב. זה גם לא טוב מצד שני, כי אם אתה משקה ומיד חותך, הוא מתחיל להתכווץ. לכן שבוע לפני הקטיף, או שלושה ימים, מפסיקים להשקות. כדי שהוא יספוג את המים. זה כמו אדם שותה הרבה מים, כמו לא עוקח פולטה. אבל אדם שותה מעט, הגוף סופג את המים. אז לעשות דבר כזה כדי שיהיה לך פרי שמן, אסור. כי זה נקרא, איך ההגדרה? עברויה. לפתח את האילן, לפתח את הפירות, זה דבר האסור. מה שמותר זה לאוקומה. כמה הגדר של אוקומה? טוב, נכנסתי כבר להשקיה, אני אתן נגיעה בזה, כי זה הרבה פרטים, אבל נגיעה. יש בזה מחלוקת. האם אני צריך להמתין לראות שהעלים מתחילים לשנות צבע, ורק אז אני אשקה אותם, או שאני אשקה אותם לפי עומדן דעת שלי, שאני יודע בראש, נגיד כל יומיים, כלי אחד של מים. דוגמה. יש בזה מחלוקת. אבל המקל יש לו על מה שיסמוך. יש הרבה שמחמירים, עד שלא רואים שהקצוות של העלה נהיה קצת יבש, לא משקים. הבעיה היא שתלוי בעובי האילן. יש אילנות כמה שמטר עבים, עד שזה מגיע להשפיע על העלה, ייקח כמה ימים. אז אתה לא יכול לדעת כבר, העלה זה כבר נזק. יש אילנות, משקים אותם היום, רק עוד שבוע הוא ישנה את זה, כל הבני ישקיע אותו. אבל אין כל זה, רק עוד שבוע, זה ייקח את זה, ייקח את זה, מי יביא את זה פה? הלך, הלך. מזכיר לי את האוניברסיטה. פעם באו, פעם זה היה בדיחה, היום זה כבר נהיה נורמלי. אז אמרו שפעם היה איזה מרצה, והתחיל לדרוש, לנעום, לפני הכיתה. אבל אין אף אחד. אבל יש שעה רוצה לתת את הנאום שלו. רואה, שמו לו מלא מכשירי הקלטה. כל אחד ישמע אחר כך. סוף דבר שמח, ראה אחד בא עם ילקוט, בא יושב, אמר יופי, לדבר לבן אדם, זה לא לדבר לפלסטיק. אחרי שניים שלוש דקות, הוא רואה את ההוא מוציא מכשיר הקלטה, שם על השולחן, אומר לו, שלום. גם הוא הלך. זה היה בדיחה פעם. היום זה נהיה נורמלי. זום, לא זום, אדם מדבר לעצמו. טוב. טוב, זה אולי המשך, הבדיחה לא היה בזמננו. לא סיפרו את זה ככה. בכל אופן, אמרנו, גם אם אדם צריך לזבל את האילן כדי שלא יהרס, עדיף שיעשה אותו דרך מערכות ההשקיה. אם אין לו זבל כזה, זה צריך להיות מקצוען שיש לו זבל כזה. אין לו, אז יעשה את זה. אבל לך תחילה, טוב שלא יראו אותו אנשים, ואז יגידו, ראית
הנה הוא מזבל בשבעית. לא יודעים שהאילן הזה תתקרב, תראה מה קורה לו. הוא פצוע, יש בו חורים. האילן הזה עוד מעט מתמוטט. עד לכן, יעשה את זה בעצני הלכת. עוד מלאכה שהביא כאן הרמב״ם, המבריך או המרכיב. אלה, הסברנו אותם, את המלאכות האלה, השור הקודם, שאלה מלאכות האסורות מדרבנן. לגבי שבת, מלאכת הברכה והרכבה היא אב מלאכה. בשבת הנוטע חייב. בשמיטה יש דין אחר. זורע כן. הברכה, הרכבה, הברכה או שאני מרכיב או שאני לוקח את האילן, מעביר אותו מתחת האדמה, פוצע אותו קצת למטה, כדי שיתפוס שורשים, ומוציא אותו בצד השני. זה הברכה. והרכבה, קודח באילן, מחליף בתוכו ענף אחד, כדי שהאילן יתחזק, אילן זקן, שם בו משהו צעיר. זה הרכבה המותרת. הרכבה הלא מותרת, שיש בה בעיה של כלאיים, שאילן צריך לעקור אותו. זו הרכבה שאדם מרכיב מין בשאינו מינו. זה איסור דאורייתא, כלאיים. זה איסור כלאיים. גם אסור ליהנות, אסור לברך על הפרי הזה שהחיינו. אבל פרי תולדותיהם, תולדות תולדותיהם, מותר לברך עליו. הרכבה שאמרנו, היא לאו דווקא באילן שעשוי למאכל. גם אילן שלא עשוי למאכל. אילן סרק. יש לי אילן סרק זקן. נגיד אילן שושנים. אני רוצה לשים בתוכו שיתעורר. שושנים שלו חלשים, עלובים. אתה רואה שהאילן נחלש. מתחיל להוציא אותם יותר קטנים, פחות ריח. אתה רואה שהוא כבר, המפעל שלו, יש לו שלב צו סגירה. אז מה אתה עושה? הולך מביא ענף מאילן צעיר ושם בתוכו. זה בשמיטה אסור. גם אם זה אילן סרק. זה לא משנה. החזון איש כותב, סימן כף א', גם אם האדם עושה איזו נטיעה או איזו זריעה או הרכבה רק כדי להתלמד. הוא עכשיו בבית ספר לחקלאות והוא עושה כמה דברים להתלמד. בבתי הספר מלמדים דברים שמלמדים בכל העולם. דוגמה, אדם עכשיו לומד להיות שף. אז הוא לומד כל מיני דברים. חשוב מאוד ללמוד את זה במקום שהוא דתי. למה? כי אם אתה לומד את זה במקום שאין לו דת, הם מלמדים לעשות כל מיני תבשילים, גם האסורים. חלב ובשר, עצם הבישול, בלי אכילה, עבר סודו הייתה. לא תבשל גדי בחלב עמו, גם לא אכל. גם בישל בשביל פלסטיני. גם בישל בשביל גוי. עדיין עבר איסור. איסור בבישול. יש איסור בישול, איסור אכילה ואיסור הנאה. אז אם האדם הזה הוא עושה דברים כאלה, יש בזה בעיה. אבל לא יתנו לו תעודה אם הוא לא יתמחה גם באלה. אבל אותם המקומות שהם מקומות שומרי דת, שומרי תורה, והם מלמדים חקלאות, יש מקומות, מי שמחפש ימצא. חקלאות או בישול וכיוצא בהם, מלמדים דברים אחרים. או יכולים להגיד, הסתפקו בצפייה, בסרט, איך עושים את הבשר והחלב האסור. אין בה איסור לראות את זה. אז מראים להם, הנה לקח מזה, לקח מזה, ויש מתכון ונבחן אותך. נראה שאתה יודע את המתכון. יודע, חלס. נפטר. יש מקומות כאלה. אז אותו דבר לגבי חקלאות. אדם רוצה לומד חקלאות, הוא צריך לעשות ניסיון. בכבוד, תעשה הרכבה, נראה איך אתה עושה. אז הרכבה המותרת, מותר לו לעשות. אבל לא יכול להרכיב דבר האסור. לקחת עץ שקד על הפרסק. לחבר אותם. או על שזיף. היום יש הרבה שזיפים מורכבים עם שקד. זה אסור לעשות. אסור דאורייתא הזה. או כלאי זרעים. כל הדברים מהסוג הזה, אסור לו לעשות. לכן הדברים האלה יסתפק בצפייה שעושה את זה גוי. ולא יעשה בידיים. שיבחנו אותו על הידע. אבל אסור לעשות את זה בידיים. בשנת השמיטה, אסור לו לעשות שום פעולה חקלאית, גם אם הוא עושה את זה לצורך לימוד. לכן בשנת השמיטה,
יפסיקו עם הלימודים. ילמדו הלכות, הלכות זרעים, ילמדו את ההלכות. למה? כי כל דבר שהוא יעשה עכשיו בחקלאות, הוא עובר איסור. זהו דבר האסור. שעת הדחק, אם אי אפשר, אז אפשר להקל, שיעשו את הדברים האלה בקרקע שנמכרה לגוי. אם אפשר שיעשו את הלימודים במקום רחוק, מקומות שהם יסוד רבנן, כלומר מנהג דרבנן או קבלה דרבנן, כמו ערב הדרומית, מקומות שכבשו אותם עולי מצרים ולא כבשו אותם עולי בבל, וגם נמכרו לגוי, עדיף יותר. אם אי אפשר, אם יש קרקע שנמכרה לגוי, מה שנקרא יותר מחירה, ושם יעשו את הניסויים האלה, אפשר להקל. אבל כמובן שלא יחשדו אותו, כדי שיהיה שם שלט. קרקע שנמכרה לגוי, רואים יהודי עובד בקרקע בארץ ישראל. אז אם זה בשדות המרוחקים, מי יודע מי. אז שם, ביתר מחירה, מותר ליהודי לעבוד בקרקע. אבל בדרך כלל בתי הספר החקלאיים, יש להם איזה גינה גדולה מאוד, ושם הם עושים את הפעולות, זה באמצע העיר לפעמים. אז צריך שיהיה שלט, הקרקע כאן של בית הספר שלנו נמכרה לגוי. ואז מותר לו לעשות את המלאכות. בדיעבד, אין מה לעשות. מותר לו לעשות את זה. יש עוד דברים שאסור מדרבנן לעשות אותם. הירושלמי מביא דבר מאוד מעניין. ירושלמי בשבט פרק ד' על אחד ד'. אדם שרוצה לעשות סגולה לאילן, שלא ישיר את הפירות שלו. היו להם שתי סגולות. או סגולה על ידי קמיע. שמים קמיע על האילן, משפיע על האילן. קמיע פירושו כמו תפילה. אדם מתפלל, וכאילו זה כל מה מתפלל, כי הקמיע כל הזמן עליו. ויש דבר אחר שהיו עושים, היו טוענים אותו באבנים. זה אומנות. הנקודה היא כזו, יש בזה הרבה פסיכולוגיה, כי האדם עץ השדה, בן אדם בדיוק כמו אילן. אדם נמצא באיזה מקום עבודה, תראה אותו כמה מתלונן מהבוקר עד הלילה. מה לא טוב, אין זכויות, לא טוב, כל הזמן בוכה. אבל רק אומרים שרוצים לפטר כמה אנשים, תראה אותו נלחם לתפוס את הכיסא. אומרים, אבל תשמע, אנחנו עושים מורידים קצת, מורידים לאדם בזכויות שלו. מסכים? מה שיהיה, עיקר להישאר. נכון? זה טבע האדם. האילן עובד בדיוק אותו דבר. הרבה פעמים האילן נהיה בטלן. לא רוצה להוציא פרי. מה עושים? מתאים להכביד עליו. שים אבנים בצד אחד של הענפים. הוא מתחיל להגיד, מה, מישהו פה מנסה לשבור אותי? להשתלט על האילן. הוא מיד מתחיל להפריח את כל האילן, להראות שהוא רלוונטי. כך מביא הרמב״ם. מותר לעשות, לטעון אותו, אין טוענין אותו בשבעית, אומרת המשנה. אסור בשבעית לטעון אותו. למה? כי זה דבר שבשביל פיתוח האילן. זהו דבר האסור. למרות שאם אני לא אשים את האבנים, אולי האילן ינזק. אז היה מן הראוי להתיר דבר כזה. עם כל זה, אסור לעשות את האילן הזה, את הדבר הזה, כיוון שאתה לא דואג לאילן. אתה דואג לפירות. והפירות הם לא שלך. האילן שלך, אתה צודק. מותר לך לעשות פעולות לאילן, שימו לב את החילוק. האילן שלך, לאילן שלך מותר לעשות פעולות, לחזק את האילן כדי שלא יתמוטט. לא כדי שיתפתח, אבל כדי שלא יתמוטט. תמיכה. הפירות לא שלך. אז איך אתה יכול לעשות איזו פעולה על מנת שיניב פרי? זה אסור בשנת השמיטה. כי הפירות לא שלך, הם של הפקר. אז מה אתה מפחד? שלא יהיה פרי. שלא יהיה למה זה שלך? לכן זה דבר האסור. אותו דבר לחש. גם לחש כתוב שהוא אסור. והביא ככה הסביר הרדב"ז בפירושו לירושלמי שביעית פרק ד'. האמת
שאני קשה לי מאוד עניין הלחש. שהרי מה זה לחש? אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא סובר שזה אסור, אז הוא לא יעשה. ואם עשה השם, כנראה שזה בסדר. אז מה, קשה לנו להגיד, לחבר את התוצאה עם הדין, אבל לכאורה, אם הקדוש ברוך הוא סובר שזה לא טוב, אז לא יעשה, כי אסור. מה שמעשה יעשה מה שמיתה? הרי הקדוש ברוך הוא כתוב שומר את התורה, זה גם המפורשת. הקדוש ברוך הוא שומר את התורה, כל המצוות, אפילו המלאכים. צעקו עליהם, אכלתם אצל אברהם אבינו בשר וחלב. אמרו לקדוש ברוך הוא, עליך נאמר שלא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ואיך אתה אומר יישא השם פניו אליך? מתחיל לתרץ להם. מה תרץ להם? מה אני חייב? אני גם מחויב? כן. מדרש תנחומא כותב, איך הקדוש ברוך הוא מוריד גשמים בשבת? מוציא מרשות לרשות. מדרש תנחומא עושה פלפולים. פלפולים עושה. למה צריך לעשות פלפולים? משמע הקדוש ברוך הוא שומר את התורה. אם כך, אתה תתפלל על האילן שייתן פרי. אם השם חושב שזה דבר האסור, לא ישמע לך. אלא לא. לפעמים האדם הוא צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. למה הקדוש ברוך הוא לא רצה? לא רוצה הקדוש ברוך הוא. על בגלל שהצדיק מבקש, בשבילו הוא עושה. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם דבר שיכול להזיק לו. על בגלל שהוא לחץ, לחץ, קיבל את זה. הנה ניקח הגמרא דוגמה במסכת ברכות דף למד א', שם כתוב לגבי חנה. חנה היא הייתה מתפללת, מבקשת כל מיני דברים. היא בדיוק רצתה איך יהיה הילד שלה. זרע אנשים, מובלע בין אנשים. לא גיחור, לא שחור. לא לבן, לא שחור מדי. לא ארוך, לא גוץ. אני לא קטן, ולא גם כן עמוד חשמל. לא זה ולא זה. לא חכם, לא טיפש. לא חכם אומר שהיא חכם מדי, עשו עליו עין, ירגו אותו. ולא טיפש, שיגידו בן כסיל תוגת אמו. בקיצור, הזמינה. בסוף אמרה שכשהלטיעו, כשאולו להשם, הוא שאול, זה בהשאלה קיבלתי את הילד, וישב שם עד עולם. היא הבטיחה שהילד שלה יישב, מה שהיה אז גלגל, יישב שם עד עולם. אומר הירושלמי, ביקורים פרק ג', דע לך, אדם לא יהיה הרבה דברים בתפילה. מרוב תנאים שעשתה, הרגה את הבן שלה בגיל 52. שנתיים הייתה אצל אמו, היה אצל אמו, עד שגמלה אותו. גמלה אותו, הביא אותו אצל עלי, וישב שם עוד 50 שנה. עד עולם, כמה זה זמנו של לוי? 50. עד גיל 50. ישב שם עד 50, עד עולמו של לוי. 50 ועוד שנתיים, 52 שנה. זו פטירתו של שמואל הנביא. רבתה יותר מדי בדברים. אבל רגע, אם הקדוש ברוך הוא יודע, זה לא טוב לה. לא יקבל. אז היא לא ייתן לה, אלא ודאי שלפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם בגלל שהוא צדיק גם דבר שלא טוב לו. עוד דוגמה אני אתן לכם. גמרא בכתובות סמך ב', גמרא אומרת שם רב רחומי היה חכם אחד גדול, מחילה כבוד הרב. רב רחומי היה המורה, היה הולך ללמוד בישיבה, והיה רגיל לבוא ביום מסוים, ערב יום הכיפורים. כנראה זה היה החופשה שלהם. ושנה אחת התעכב בלימוד, אני לומד על הגג, התעכב בלימוד, וכבר נהיה נגיד 4. הוא לא יצא בכלל לכיוון הבית, שכח מעצמו. אשתו יושבת בבית, הכינה אוכל לשעודה מפסקת, יודעת הוא צריך לבוא. כל השנה לא ראתה אותו, כנראה היה גם דרך. הורידה דמעה. אבל ריבונו של עולם, מי יודע מה קרה לו, מה שכח אותי? תורה ציווה לנו משה מורשה, תקרא מורשה למאורסה. כל כך אוהב את התורה, שכח אשתו. ירדו לה שתי דמעות. אומרת הגמרא, רב רחומי לא היה שם לב הלומד, הגיע לקצה הגג, נפל ומת. בגלל מי? הדמעות של אשתו. שואל רבי יוסף חיים, רק רגע, אני רוצה להבין את זה. הרי עכשיו היא תבכה פי מיליון. מה עדיף לה? שיאחר בשתי דקות, ביום, אבל יבוא, מאשר שאף פעם לא יבוא.
אלא מה? כך היא המידה. הונאה וצער, שאדם מצער את אשתו, זה מסוכן, מאוד, גם בגמרא בבבא דף צדי א' כתוב, מסוכן מאוד, ומכיוון שעשה סכנה, בשמיים לא מעניין אותם, מה התועלת שיהיה עכשיו. היא בוכה, נתנו לו מכה. כלומר, יכול להיות שאדם מתפלל על האילן, והאילן יוציא פרי, נגד ההלכה. ואם כן, מה שיוציא פרי, אין ממנו ראיה שזה מותר. בכבוד כבוד רב.